סקובי דה! סקובי דה! בואי הנה! שירי לזה! אולי נעשה פרק שהיא נשכה אותי? שהיא נשכת אותי? סקובי דובי דו! מה? סתם, מה דו? דדה! חלה נם סקובי דובי דה! איפה אתה שם? אנחנו לא מוצאים אותך! סקובי דובי דה! מחכים רגלה! סקובי דובי דה! לא! אתם בטח שואלים למה אני הפוך, כי המצלמה הפוכה. זה, צוות! אוי, את אומרת צוות. נו? לא נורא, תגידי צוות. צוות. סקובי. נעצור על רגע את שידורנו עד שנמצא את הכלבה. מצאנו! אוח! תביא לי נשיקות. בוא נתחיל. אקשן. היום בפרקים, תשמעו, פתאום היינו במועדון שלנו. אנחנו פשוט הכנו מועדון קטן, ואז פתאום אנחנו גרים בבניין 16, ופתאום בבניין 18 שזה שם לידינו אנחנו פתאום רואים אור צהוב, הוא נהיה חלש, ואז חזק וחזק וחזק וחזק, ושום דבר לא מפעיל אותו. לרגע חשבנו שזה אוטו רפאים או איש רפאים. את זה נגלה בפרק הבא.